שלום לשר יואב גלנט, שר העלייה והקליטה. שלום, צהריים טוב. אני מבין שרק לפני כמה שעות נחתת, נכון? כן, הבוקר נחתנו, חזרנו מאדיס אבבה. אירוע מרגש וגם מיוחד במינו, לראות את כמות האנשים שממתינים כל כך הרבה שנים שם לעלייה, ומצד שני להביא איתנו את הקבוצה הראשונה לשנת 2020, אירוע בעל משמעות. זאת הקבוצה הראשונה, אבל על פי החלטת הממשלה צריכים להגיע כמעט 400. מה התכנון לגביהם? עוד כ-80 יגיעו מיד בעוד שבוע או שבועיים, אני מעריך תוך חודש אנחנו נסיים את העלייה של ה-400 האלה, שהם למעשה תוקצבו כבר בשנת 2019, וכתוצאה מתהליך הבחירות מנעו מאיתנו להביא אותם. הלכנו נגד הייעוץ המשפטי לממשלה. אחרי שהייתי שם, אני שמח שעשיתי את זה, כי חבל שהאנשים האלה יהיו שם יום אחד מיותר, וחובתנו לראות איך פועלים לאיחוד משפחות מלא של כל מי שיש לו כאן בנים או הורים. מה באמת הרשמים שלך מהביקור מבחינת הקהילה, הזיקה שלה לעם ישראל, למדינת ישראל, מה ראית שם? תראה, מדובר על אנשים שהם זרע ישראל, הם לא יהודים היום, אבל להגדרתה של מדינת ישראל, אבל הם היו יהודים ויש להם קשר ליהדות, ואתה רואה את זה בכל תהליך ובכל ההתנהגות שלהם. וחובתנו להשלים את הנושא הזה. יש כבר עשרות אלפים בארץ, מעבר לבית הישראל שהבאנו בימי מבצע משה ומבצע שלמה, יש גם עוד כ-60,000 שהגיעו לאחר מכן, וצריך להשלים את ההשלמה הזאת בשביל לא להיות במצב שפה יש חיילים שמשרתים וההורים שלהם נמצאים בחול ודברים דומים. טוב, נעבור למה שנראה כמו סבב לחימה בעזה שהסתיים אתמול בערב, היום בבוקר. קודם כל, אתה רואה את המדיניות הזאת של התגובה של צה"ל ושל הפעילות של צה"ל, אתה רואה אותה בעין חיובית, אתה חושב שכך היה צריך לפעול? בוא נאמר שאת המצב שמתקיים היום בגבול הדרום, אני לא יכול לקבל. גם לא קיבלתי לאורך כל השנים שהייתי שם אלוף פיקוד ומפקד אוגדה, ותמיד דאגתי שאירועים ביטחוניים הסתיימו במצב שיש שקט לאורך זמן. יחד עם זה, אנחנו נמצאים במציאות של תחזוקה מסוימת, עם ניסיון לתת סיכוי להסדרה. אני לצערי מעריך שאנחנו נגיע לסבב משמעותי נוסף, אנחנו נקבע את העיתוי ואנחנו נקבע את התנאים. אם לא הסדרה כמו שזה מסתמן, אז מה האפשרות השנייה, הסבב שידחה בעוד שנתיים, בעוד שלוש שנים? בעזה יש למעשה שתי אפשרויות בסיסיות. האחד, הכרעה ומיטוט, והמשמעות שמישהו אחר צריך לקחת את השליטה. אני מאוד לא מציע שזה תהיה מדינת ישראל, ואני לא רואה מישהו אחר שלוקח את זה. ולכן כל היתר נוגע לעת הזאת בהחלשה ובהרתעה, וזה פחות או יותר מה שנעשה. אבל גם בתוך הסיבוב הזה יש שיטה של איך עובדים ואיך לא עובדים. אני אתן לך דוגמה. אני התעקשתי כאשר הייתי אלוף פיקוד, שכל פעם שממשלת ישראל ננחתה אותי והמטה הכללי לסיים סבב לחימה, התעקשתי שכאשר יש שקט בשני הצדדים, אז בנוסף גם לנו תהיה את האפשרות לעבור את הגבול, לוודא שאין מטענים, מערבי RPG ודברים דומים בצד השני של הגבול, מתוקף היותנו הצד החזק. המציאות שבה שני הצדדים מחליטים על הפסקת אש, אבל הצד השני מותר לשגר בלוני נפץ או רקטות או להניע עשרות אלפים לגדר, עליי לא מקובלת, ולדעתי גם בתוך המסגרת הקיימת ניתן לשנות את זה. ביקרת הרבה פעולות של השר בנט, שר הביטחון, מאז שהוא נכנס לתפקיד. אתה חושב שהוא לא מתפקד נכון כשר ביטחון? הוא לא ראוי להיות שר ביטחון? הביקורת שלי העיקרית שהייתה בשבועות האחרונים עסקה בדבר אחד, בהצהרות שאין מאחוריהם כיסוי. כלומר, כאשר אתה אומר דין בלון כדין רקטה, ולמחרת עפים עשרות או מאות בלונים, ויום שלאחריו עוד ועוד, ואתה לא עושה דבר,
אתה לא דיברת כאדם רגיל במדינת ישראל, דיברת כשר הביטחון של מדינת ישראל, וכאשר עשית את זה ולא פעלת, המשמעות היא שחיקה בהרתעה. יצאתי נגד זה ואני שמח שהוא הפסיק. אתה מצפה, ציפית בסיבוב הקודם, ואתה מצפה לקראת הבחירות הבאות שאם הליכוד ינצח אתה תקבל את משרד הביטחון? תראה, אני חושב שזה טוב למדינת ישראל, אבל מה יקרה אחרי בחירות? בוא ננצח קודם בבחירות ואחרי זה נראה מה קורה. טוב, עכשיו לפרשה אחרת שעלתה מאוד לכותרות לאחרונה, ויש לך קשר לא מבוטל אליה, פרשה של מסמך הרפז. אתה אמרת, לא צריך לקרוא לזה פרשת הרפז, אלא פרשת אשכנזי. מדוע? הרפז היה סוכן של אשכנזי, סוכן זוטר, שפעל בשמו. צריך לזכור על מה מדובר. מי שבני גנץ ממליץ עליו ואומר, אני מנה אותו לשר ביטחון, זה אדם שהוא עבריין, הרמטכ"ל הכי מושחת שהיה פה. אתה סבור שהוא זה שאמר להרפז לזייף את המסמך? אני אומר לך מהם העובדות, ואני מציע שתקרא את זה בדוח מבקר המדינה, וגם תלך לפרסומים קודמים, ואני מציע שגם תסתכל על מה המשטרה המליצה להעמיד אותו, את בנייהו, את ארז וינר ואחרים לדין. זה שזה אחרי זה מוסמס זה דבר אחר, אבל בגדול מדובר על מי שהפיץ מסמך מזויף בין קציני הצבא, על מי שעקב אחרי שר הביטחון ואחרי אלופים בצהל, והדבר הזה מתועד, הפעיל את ראש המלמב, הממונה על הביטחון במשרד הביטחון, לעקוב אחרי שר הביטחון, והעביר חומר סודי ביותר, כולל על מבצעים שטרם קרו, לידי אנשים לא מוסמכים, כולל עיתונאים, על מנת לזכות בעדתם, רשימה חלקית. כל הדברים האלה כביכול נשכחו. מדובר פה על דברים מסוכנים, מושחתים, ואני מציע שקודם כל יחשפו את כל המידע על כל המשתמע ועל כל מה שיש בו. יש פה דברים חמורים. אני אומר לך דבר נוסף. בתחילת תפקידו של בני גנץ, הונח על שולחנו דוח של הפצ"ר והמשטרה הצבאית החוקרת על הפרשה הזאת בבדיקה של צה"ל. הדוח הזה היה לו דוח מקדים והיה לו דוח מלא של 1,200 עמודים. בדוח הזה כל מה שאמרתי מפורסם, בני גנץ מכיר את זה, דחק את זה, העלים את זה, לא מספר על זה עכשיו לציבור. אני רוצה שיחשוף את הדבר הזה ויספר מה היה בדוח שהוגש אליו על ידי הצבא, לא על ידי אף אחד אחר. וכאשר הציבור התוודע למה שעשה אשכנזי בתפקידו כרמטכ"ל, תהיה פה רעידת אדמה, ואימהות ישאלו את עצמן, האם זה הרמטכ"ל שבידיו הפקדנו את הבנים שלנו? אתה מתכוון לדברים מעבר לזיוף המסמך הזה, אני מבין. אני מציע לך להסתכל על המידע. זה לא רק זיוף מסמך, אמרתי דברים מפורשים. מעקב אחרי אלופי צה"ל, מעקב אחרי שר הביטחון. כמובן שזיוף המסמך והפצתו ועוד ועוד. אז למה לטעמך היועץ המשפטי דאז ויינשטיין החליט שלא להעמיד אותו לדין? אתה חושב שיש איזשהו שיתוף פעולה שבסתר? יש קשר של שתיקה בין גופי תקשורת, גופים משפטיים ואחרים, על מנת לחסות על העניין הזה, שהם גם כנראה היו מושקעים בו וחשבו עליו דברים אחרים, ואחרי זה התברר שהם נתפסו בכלכלתם, היום הם מנסים להסתיר את זה. הציבור צריך להבין על מה מדובר, ואני מציע שיחשף הכל, ובית המשפט יאפשר לראות את כל הדברים. דרך אגב, הבקשה היא על מעט מתוך מה שיש, לא על הרבה. ומה שראיתם עד עכשיו, זה אפילו לא קצה הקרחון. טוב, מעניין. לסיום, אנחנו כמה ימים לקראת הבחירות. הליכוד נמצא עכשיו בשיאו של הקמפיין, והאופן שבו מדבר נתניהו, וגם המגמה בסקרים, היא אולי לקראת בכל אופן ניצחון של 61. כמה זה ריאלי בעיניך להגיע לניצחון כזה? אני חושב שניצחון של הליכוד וגוש הימין עם למעלה מ-61 מנדטים הוא דבר מעשי. אני רוצה להזכיר מה היה לנו בבחירות אפריל 2019. קיבלנו 60 מנדטים, זה אחרי שבנט שקד לא עברו והיו קרובים, כלומר היו להם 4 מנדטים ביד שלא מומשו, אחרי שפייגלין לא עבר, עוצמה יהודית לא עברה, וזה נכון שהיה לנו את כחלון, אבל גם אם אתה מקזז אותו זה מעל 61 מנדטים. הדבר הזה הוא בכוחנו,
והוא קשור בעיקר לדבר אחד, וזה ההליכה של מצביע הליכוד לקלפי והצבע הליכוד. בוועדת הבחירות המרכזית, ביום שאחרי הבחירות, בשלישי לשלישי 2020, לא סופרים ציוצים ולא וואטסאפים ולא הצהרות, סופרים פתקים. אם הליכודניקים יצביעו, אנחנו ננצח. טוב. ועם המסר הזה אנחנו נסיים. תודה רבה לך, יואב גלנט, שר העלייה והקליטה. תודה, יום טוב.